ספר דברי הימים מובאת פרשייה שמופיעה גם בספר מלכים שבה דוד המלך מתעתד, הוא רוצה לבנות את בית המקדש ונתן הנביא אומר לו בשם השם לא אתה תבנה לי הבית לשבת. ככה זה הלשון בדברי הימים. ואז כתוב בדברי הימים י' ז' ת' ז' ויבוא המלך דוד וישב לפני השם ויאמר מי אני שם אלוהים ומי ביתי כי אביאותני עד הלום ותקטן ותקטן זאת בעיניך אלוהים ותדבר על בית עבדך למרחוק וראיתני כתור האדם המעלה אדוני אלוהים ותקטן זאת בעיניך אלוהים ותדבר על בית עבדך למרחוק וראיתני דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא כתור האדם המעלה שם אלוהים. התואר האדם המעלה, אדה או אדם המעלה, שדוד המלך אומר, הקדוש ברוך הוא, בזה שלקחת אותי מאחרי הצון, מהמקום הנמוך שהיית בו, ושמת אותי עם נדיבי עם, ככה כותבים המפרשים, זה בזה ראיתני כאדם המעלה. כך אנחנו ראינו בעינינו, כשהסתכלנו, כשראינו את הרב מרדכי. המושג שעלה לי בראש, שהבנתי שאני צריך לדבר פה, הוא אדם המעלה. הוא ראיתני כתור האדם המעלה. מפרשים פירשו את זה כמו שהם פירשו בהקשר שם, אנחנו ראינו בעינינו גאון עולם שהוא אדם המעלה, איש המעלות, איש המעלות, איש המידות הטובות, גדול, מה זה גדול? ענק בתורה וגאון במידות, אבל שמידותיו וגדלותו בתורה לא חפפו אחת את השנייה, היו פשוט זהות. הוא היה איש כעומק מחשבתו, כך היה עומק מרחבי נפשו, מידותיו, עדינות, עומק העדינות שלו והצילות של הנפש שלו. החופשיות שבמחשבה שלו, והוא היה אדם חופשי לחלוטין במחשבותיו. אם יש אישיות שהרב זצה להתכוון אליה כשהוא דיבר על מחשבה חופשית, שהרב צבי יהודה מתאר ככה באיגרת לברנר, את אביו, אז את זה ראינו במחשבות של הרב מרדכי. הוא היה איש שכעומק המחשבה שלו, כך היה עומק טהרת המידות שלו ומרחבי הנפש שלו. אני אדבר על זה בהמשך, לפני יותר מ-15 שנה, זכיתי לחזור ללמוד אצלו כל יום שישי. באחד השיעורים במסכת תרומות הוא סיכמתי כל מילה, אני לא יודע אם הבנתי מה הבנתי אבל סיכמתי כל מילה. אחד השיעורים במסכת תרומות הוא דיבר על דין קטן בתרומה ועבר לעסוק בדין חרש ושוטה בהפרשת תרומה. הוא דן בעיקר על הסוגיה של המניעה או הפחות עדיפות שחרש יפריש תרומה כי הוא לא יכול לברך. הוא לא יכול לברך כי הוא לא יכול לשמוע את הברכה של עצמו. ודן למה זה גדר שהוא עושה את המצווה פחות בשלמות. רק עכשיו שקראתי עוד פעם, כשלמדנו אז, לא חשבתי על זה.
עכשיו שקראתי עוד פעם את הדברים, ואחרי ההספדים, אז פתאום נפל לי הסימון שהוא לא מדבר על איזה משהו שהוא לא מכיר. הוא דיבר על חירש, הוא דיבר על אילם, הוא דיבר על עולם של מגבלות, לאו דווקא כאלה, אבל שהוא הכיר מחייו הפרטיים ממש. ככה הוא אמר בפתיחה של מסכת תרומות, י' באלול, שנת תפשין עין. בשנת תפשין חף א', השנה הראשונה שלי בישיבה, נראה לי, נכון? זה מסתדר? זה חף א' או כף ח', אני לא מצליח לקרוא. כף ח' יותר מסתדר. או חף ו', כן, חף א' זה, נכון? 48, חף ו'. אז חף ו' זה מה זה? 18. אבל הוא היה בכפר חסידים. אולי זו שנה ראשונה של רבאמי בישיבה. לא יודע, ככה כתוב פה. אתם רואים, זה סיכומים, צריך להיזהר בהם. היה שיעור בישיבת כל תורה, בימי שישי. שיעור שאורגן על ידי הרב יהושע בן מאיר, שיעור לתלמידי כל תורה, שבו רב שלוימה זלמן, אוירבך, זכר צדיק לברכה, לימד מצוות התלויות בארץ. שיעור לתלמידי כל תורה, וחמישה, שישה בחורים מהישיבה, ממרכז הרב, הלכו לשיעור הזה. ביניהם הרב עמי, ויבדל חיים טובים וארוכים, והרב מרדכי. ומה שאני הולך לספר התרחש בשיעור הזה. זה תפשין כפחת, כי פה אני רואה כתוב, שנה ראשונה של הרב מרדכי בישיבה, הגיע בסוף תפשין חפזיין. סוף תפשין חפזיין. זה יותר מסתדר. טוב, זה פרטים שרק מרכזניקים של פעם אוהבים לחטט בהם. קיצור, הוא דן בשיעור על דין חירש שלא שומע ולא מדבר. חירש שבברכה. ודן, צדדים, כל מיני, אני לא אכנס אתכם לתוך הדברים האלה. והוא סיפר, הוא דן בצדדים, לכאן ולכאן. ואז במשפט האחרון, הוא אמר כך, על דין שאדם שלא יכול לדבר, הוא לא יכול לשמוע את הברכה שלו, אז זה פחות טוב בקיום המצווה, הוא מחויב למצווה, אבל מצווה לעשותה בשלמות, ולכן כשהוא לא שומע את הברכה שלו, זה פחות בשלמות, ואז הוא אמר משפט כזה, הוא אמר, וזה הדין ככה וככה, והגאון רב שלוימה זלמן בשיעור, זעק, ככה כתוב לי, וכתבתי את זה במרכאות, זעק, איך אפשר להגיד לאילם לא לתרום אם הוא רוצה לקיים את המצווה? סימן קריאה, סימן שאלה. הרב מרדכי סיפר על רב שלוימה זלמן. רב שלוימה זלמן שדן בדין הזה של אילם שרוצה להפריש, אבל הוא אילם, הוא לא יכול להגיד את הברכה, הוא מנוע מהברכה, ואז יש בפוסקים שלהגיד לו לא להפריש, כי הוא לא יכול לברך, חסר בברכה, חסר, הברכות לא מעכבות, אבל בכל זאת חסר בברכה, זה כל מה שהוא דן. וזה מה שרב שלוימה זלמן דן בשיעור גם. ואז הוא אמר משפט כזה לסיום, שהגרשז, רב שלוימה זלמן אוירבך, כשהוא דן בדין הזה, הוא זעק. ככה כתבתי מפיו. לא יודע, זה סיכומים, אז זה לא... אבל ככה כתבתי, והגרשז בשיעור זעק, איך אפשר להגיד לאילם לא לתרום? הוא רוצה לקיים את המצווה. וזה לא הגרשז, רב שלוימה זלמן זעק. זה הרב מרדכי זעק. זה היה הרב מרדכי. והגאונות עצומה. והגאונות עצומה, בלעקוב אחרי הלך המחשבה שלו לאורך השיעורים הארוכים, זה היה קשוח. זה היה גאונות עצומה, וזה היה כמו רב שלוימה זלמן. זה גאונות עצומה,
ועומק מידותיה כגובה גאונותה. ושמעת את זה כל שנייה בתוך הדבר. איך הוא זועק את זעקתו של רב שלמה מזלמן. וזה לא מפר לשנייה את החדות ההתבוננות ההלכתית שלו ואת הדיוק שלה. אדם המעלה. כמו שאמרתי לפני, נראה לי יותר, 15 שנה אחרי הגירוש מגוש קטיף, הרב עמי אמר בישיבה שצריך להתחזק במצוות התלויות בארץ. צריך ללמוד מצוות התלויות בארץ. כי נעקר גוש קטיף עם כל הפריחה שלו וכל החידוש העצום שלו בעבודת האדמה. ואז הרב מרדכי התחיל שיעור במצוות התלויות בארץ. למדנו על הסדר את סדר זרעים, משניות. למדנו שיעור במשניות. אצל הרב מרדכי שיעור במשניות, זה היה הכל חוץ משיעור במשניות. וזה היה שיעור במשניות. אני אגיד גם בהמשך מה למדתי ממנו. אבל זה הוא לימד משניות. לימד משניות זה אומר ללמוד את המשנה. לדייק את המילים שלה, להתבונן בה. תכף אני אדבר על זה. זכינו ללמוד איתו במשך 14 שנה את כל סדר זרעים. התחיל בפאה, הפסיק פעמיים באמצע לשביעית. זכינו עוד בשמיטה האחרונה ללמוד איתו פעם שלישית, מסכת שביעית. ואני שובר כאילו את סדר מה שרציתי להגיד, אבל אני אחזור על זה עוד פעם. באחד השיעורים בשביעית עכשיו, אז אמרתי לו שבמחזור הראשון, הוא לא אמר ככה וככה. הוא לא אמר אחרת, אבל הוא כן, דבר שהוא פתח אותו עוד פעם לדיון, הוא חלט אותו. כן אמר במחזור הקודם, פעם השנייה או פעם לפניה. אז הוא ככה, זה היה קורה ככה, זה הרבה פעמים כשהיית מקשה לו דבר כזה, אז הוא היה נעצר, כזה חושב, מטה את הראש, חושב. ואז הוא אמר, באמת זה מטמיע אותי. כי הרבה פעמים שואלים אותי, כאילו, מקשים, כאילו, מביאים הלכה מהרמב״ם, ומקשים עליה מהרמב״ם במקום אחר. ואני באמת זה תמיד התמיע אותי, ככה הוא אמר, ש... תמיד כאילו מביאים רמב״ם, ואז מביאים את הרשב"א שחולק עליו. אם הרשב"א יכול לחלוק על הרמב״ם, למה הרמב״ם לא יכול לחלוק על הרמב״ם? כאילו, ואם אמרתי ככה במחזור הקודם, למה אני לא יכול להגיד אחרת במחזור לימוד הזה? מה הבעיה? הדבר הזה הוא תמצית, לא רק חופשיות המחשבה, אלא תמצית ההתחדשות, תמצית הגישה שראינו אצלו כל הזמן. הגישה מחדש אל אותו מקור, אל אותו לימוד. אפילו בשיעור האחרון שהוא נתן בקוותיים זקוק לה, עם אותו רמב"ן שהוא לימד כבר איזה עשרות פעמים, הוא התחיל עוד פעם, אני באמת לא מבין את הרמב"ן הזה. בשיעור הוא לא היה אומר, אני באמת לא מבין, הוא כל הזמן היה חוזר... אני לא טוב מבין את מה שכתוב פה. אני כל פעם הייתי אומר לעצמי, אם הוא לא טוב מבין, אז מה אני מבין? מה, אם הוא לא מבין, אז מה בדיוק אני מבין? זה היה מרתק לראות אדם הוא היה יושב עם גמרא קטנה, גמרא קטנה כזאת, מהוהה של מסכת ברכות, שבסוף יש את הסדר זרעים, והוא מחשבן תוספות בעבודה זרה או בסוטה, ומחשבן את האב האמינה של ההתחלה שלו ואת התשובה ולאן התוספות, ומה התוספות הגיע, כאילו דבר שאני עם גמרא פתוחה אני בקושי מצליח לעשות. וזה רק כאילו כתת סעיף של הדיון שהוא מנהל במסכת שביעית. הוא אומר, אני לא לגמרי מבין, לא הצלחתי להעמיק, להבין, וזה לא הצגה, זה אמיתי לגמרי, זה טהור,
זה כנה לגמרי, זה אתה רואה איך יהודי ניגש באמת לתורה שבעל פה. ברוך השם זכינו 15 שנה, כל יום שישי, כל יום שישי, חישבתי עם אשתי שזה עוד שהילדים שלי היו את כל סדר זרעים, ואחרי זה עוד הספקנו בתשע"ט להתחיל עוד פעם פאה, חלה, הגיע עוד פעם שמיטה, באמצע נהיה עליה קורונה, ולקראת סוף שביעית ככה חלה, נראה לי. ועוד שיעור האחרון לפני שבועיים הספקנו להתחיל מסכת דמי. מה ראינו בשיעורים האלה? אני מברך את השם שלא יודע איך זה קרה, אני יודע איך זה קרה, אבל לא יודע לגמרי. שזכיתי לפני 15 שנה להגיע לשיעור שביעית הזה, ומאז עם כל הקשיים ביום שישי בצהריים לא עזבתי. כשהוא התחיל פעם שנייה את סדר זרעים במסכת פאה, כתבתי את הדברים מפיו, השתדלתי ממש לסכם אותו מילה במילה. לא הכל הבנתי. זאת אומרת, את הרוב לא הבנתי. אבל כתבתי, שכשפעם יהיה לי זמן אני אחזור על זה. ככה הוא התחיל את סדר זרעים פעם נוספת. הפסוק אומר, הזורעים בדמעה ברינה יקצור. זה התחלת סדר זרעים. הזורעים בדמעה. למה בדמעה זורעים? כי מי יודע מה יהיה? אתה זורע, ואתה לא יודע מה יהיה. ואחר כך בקציר בוא יבוא ברינה, כי ברוך השם זכינו על הפירות. ושאל כדרכו, למה לא שמחים בזריעה? הרי אנחנו מאמינים בחיי העולמים וזורעים. וענה, כי האדם מאמין בהשם וזורע. מאמין בחיי העולמים וזורע כלשון הגמרא. אבל אינו יודע מה יהיה. ואז אמר כך, אנחנו עכשיו מתחילים סדר זרעים פעם שנייה, אנחנו בהתחלה. לדידן, לגבינו, הלימוד הוא הפרי ולא רק התוצרים. לא התוצרי הלימוד הם העיקר, הלימוד עצמו הוא הפרי. הדרך, הלימוד, הוא הפרי, ולא רק התוצרים בסוף. עכשיו אני מצטט, אני כתבתי את זה מפיו, אני מקפה שדייקתי, ככה הוא אמר, יש שיר שאני מאוד אוהב, ויש לי קו מתחת למאוד. זאת אומרת, הוא עשה תנועה, כנראה. יש שיר שאני מאוד אוהב. עכשיו אני מקווה שאני לא עושה עוול, כך כתבתי את זה מפיו. זה אפשר לשמוע את ההקלטות, כל השיעורים מוקלטים. השיר הוא, שור הוא הביט וראו. וואי, וואי, להגיד את זה פה, זה לא טוב. עכשיו הגידו, עוד רגע, הרב מרדכי עם כובע טמבל. אבל תראו למה. שורו הביטו וראו, למה? בגלל שורה. כי כתוב בשיר הזה, והמחרשה שוב פולחת בשדה. השמחה על זה ששוב חורשים עוד לפני הזריעה. זה מורנו ורבנו. באמת ראית איך הוא שמח להיכנס מחדש כל פעם, כאילו הוא היה ניגש. אני עיקר מה שלמדתי ממנו, זה בכלל לא, זה לא רק את הסברות, זה לא רק את זה, זה גם אפשר למצוא בספרים. זה איך לגשת. זה איך הוא ניגש אל משנה, אל משנה פשוטה. אין משנה פשוטה. איך הוא ניגש למשנה, איך הוא ניגש לסוגיה, איך להתבונן. הוא תמיד היה אומר, העיקר מה שנוקרים מהשיעורים שלי, אני לא יודע אם אני אומר מדויק ולא, וזה, וראיתי מישהו שאמר שתמיד הוא היה מסיים שהוא אומר לו, בעזרת השם, ככה עם הידיים, בעזרת השם. והספקות שלו היו כמו ודאיות שלנו. אבל איך לגשת? איך לגשת? איך להתבונן? איך לגשת אל הדבר? ותראו את ככה כתבתי מפיו, אני מקפה שדייקתי. השמחה היא על זה שהמחרשה שוב חורשת עוד לפני הזריעה, זה עוד לא הזרע, זה בטח לא הפרי, על החרישה, על זה ששוב חורשים.
המון פעמים בשיעורים הוא היה אומר לה, רב מוישה אגר, אז איך, איך, איך זה עובד? איך זה הדבר הזה? אני מקווה שאני מדייק, אבל למיטב זיכרוני, הוא היה דיון שלם על הקיבי, כדוגמה למשהו לא זוכר במה, זה לא היה, באורלה, לא זוכר במה, והסתבר שהוא לא ראה בכלל את הפרי אף פעם. זה היה תמצית הגאונות שלו. החתירה לנתח את הדבר על אי השיעבוד למציאות. ולנימוקים מציאותיים. יכולת כאילו לחדור למהות הדבר ולבאר אותה. ולכן כל פעם מחדש ראית אותו שמח. השמחה על זה ששוב חורשים עוד לפני הזריעה. אנחנו בהתחלה. מאמין באלוקי ישראל וזורע. ככה הוא סיים את הפתיחה והתחיל. ואני חושב שזה דבר שהוא תמצית. תמצית מאוד מיוחדת. מה למדתי ממנו בשיעורים האלה? למדתי ממנו גם לפני כן, בשנות סוף המם, נון. שנות הנון. אבל בחזרה הזאת. אחד אמרתי, למדתי ממנו להתבונן. איך לגשת. כאילו, את העמדה הנפשית בכלל עם עצמך, עוד לפני שאתה נותן שיעור, לא מה להגיד בשיעור בכלל. איך אתה ניגש, איך אתה לומד עם עצמך בכלל. זה מין, לא יודע איך להקריא לזה, שראית אותו כל כך הרבה, ניגש כל פעם מחדש, לוקח את זה, מתיישב בשיעור, והוא למד, והכין לפעמים יותר. אבל איך הוא קורא עוד פעם, חושב, הוא קורא על את המילים של המשנה, את המילים בגמרא, והוא חושב אותם מחדש. להתבונן, איך לגשת. הוא לא התרגש מקושיות, לא התרגש מקושיות, ולא התרגש אם הביאו לו פתאום איזה ראשון שהוא לא ראה, או לא שמע, לא התרגש. ממש ראו את זה בעמדה שלו. הוא אומר, ככה, כן, ככה אור זרוע אומר. ואז כאילו התחיל ללוש את זה, ללבן את זה, להתבונן בזה. כאילו ראית שלא, הוא לא מפחד מקושיות. הוא גם לא מפחד מקושיות, הוא שמח עוד פעם להיכנס לתוך זה וככה, ככה הרשב"א אומר בזה, כן, ביבמות. והוא שלט ביבמות קדימה ואחורה, אבל ככה, אז זה כאילו תוך כדי שהוא התחיל לחשוב, להתבונן עוד פעם, לזה, לשים את זה מול מה שהוא אמר, ולפעמים זה גם לא הפריע לו להמשיך בשיעור. להמשיך בשיעור עם המהלך של זה, לא בגלל שהוא נעול על המהלך שלו, היה הכל חוץ מנעול. אלא להמשיך עם זרימת המחשבה שלו, ולהכניס לתוכה גם את הדבר הזה. הגאונות שלו, וההתבוננות שלו במהויות הדברים, היא לא הפרה אצלו, ככה אני פחות ראיתי, ואני מאחרון אחרון של קטני קטני המבינים מה הוא אמר, את החשבונות הקטנים והפשוטים של תוספות, של מהלך הסוגיה, של... זה לא שבגלל שהוא היה בגודל ובמהות ובהגדרות המופשטות, הוא לא היה אחוז בפרטים הקטנים. המדהים היה לראות איך בשיעור בשביעית, שהוא עוסק בתוספות בעבודה זרה, כשהוא באמצע ההגדרה המופשטת שהוא נותן לאיזה דין בקרקע או בפירות או בזה, הוא תוך כדי הדיבור, הוא מחשב, שוב את המהלכים בתוספות עוד פעם, אומר אותם בעל פה ומחשב אותם, ואתה רואה שגלגלי השיניים שלו חושבים אותם עוד פעם. הוא היה כאילו מונח בפרטים הקטנים של הראשונים שהוא עסק בהם, ואמר לי הרב דוד לפני כן, וגם איך הם קוראים את הגמרא עוד פעם. אם שהוא חתר כל הזמן להגדרות מאוד, מאוד מופשטות. לי זה היה לימוד גדול. היה לימוד גדול. איך אתה, לא מרוב על אף שאתה בכללים, אתה נמצא מאוד בפרטים. איך אתה לא מאבד בפרטים את הכללים, את היסודות, את שורשי הדברים,
ואיך שאתה עוסק בגובה ובכללים, אתה מונח לגמרי. בכל דקה נתונה בפרטים הקטנים. היה לו משפט בשיעורים, אומר, אם לא היה כתוב ככה בריף, אז הייתי אומר ככה. מה זה אם לא? אבל כתוב ככה בריף. אם לא, כמו שהתוספות אומר, אז אני הייתי חושב להגיד ככה, ככה, ואחר יכול לדבר על זה שעה. אני חושב שהמיוחד בדבר הזה, זה שהוא היה נאמן לחלוטין, לריף, לרשב"א, לתוספות, לראשונים, ואני חוזר וסוגר בזה את מה שאמרתי מקודם, וזה לא הפריע לו לחשוב, לא הפריע לו לגמרי להיות חופשי במחשבתו, ובהבנה שלו, ובהתבוננות שלו בדברים. המדהים אצלו היה שהוא היה איש בעל מחשבה חופשית, לא רק בעולם הרוח, בעולם הרוח יש מרחבים וגבולות הגזרה הם הרבה יותר גמישים, גם אם אנחנו לא נענים לפלורליזם המודרני. והשיות בעולם הרוח המדהים אצל הרב מרדכי היה שבעולם הגמרא, בעולם ההלכה, העמקות וההתבוננות והחופשיות של המחשבה, החופש להתבונן ולהעמיק ולחפש את מהות הדברים, הייתה אצלו נוכחת כל הזמן. ואני חוזר וסוגר את הדברים, וכעומק מחשבתו וחופשיותה, כך היה מרחב האצילות והמידות שלו. והיותו אדם המעלה.